תנו מחיאות כפיים לאב השנה. אחלה של אב. רגע, קח גם את זה, אני כבר סיימתי. אני לא, לא. איך אתה עם התואר אב לארבעה שנוסף לך עכשיו? חכה להיות עם התואר אב לחמישה. אין? זהו, כבר עובדים על הילד הבא? ילדים זה שמחה, עוד לא עובדים, אבל ילדים זה שמחה, אני מקווה, כן. מי מהאנשים הבאים היית נותן להם לעשות בייביסטר הילדים שלך ומי לא? אלירז שדה. ברור. כן, הוא אבא טוב? כן, מעולה. אופירה סייג. בתור אימא או בתור אופירה? בתור בייביסיטר. בתור אימא מעולה. בני פרץ. אחלה. אנחנו ישראל בידור, היית נותן לנו? לדוד כן. איתי לוי, היית נותן לו? איתי לוי, ברור, מה זה? הוא איחל לך מזל טוב, איך היחסים ביניכם? גם איחל מזל טוב, וגם אכלנו ארוחת ערב ביחד שבוע שעבר, הכל בסדר. לא מאמין שבאת עם אותה חולצה כמו שלי. מה, אתה אמיתי? קבלנו את החולצה! איך אתה קבלנו את החולצה? אתה לא מתבייש, איציק? אני באתי ראשון, אז מי אמרתי כאן? אני מבקש את זה. כמו בנות כזה שמתאמות לפני אירוע מה לובשים? בטח, התקשרתי לאיציק, מה אתה לובש? אמר את זה, אמרתי לה, גם אני לובשת. הגעת לכאן עם ליאם, שהוא גם כוכב בפני עצמו, גם בכדורגל. מה, אתה צופה לו עתיד? לדעתי, ליאם קצת זנח את הרצון לשחק כדורגל מקצועי. והעביר אותו לרצון לעשות טיקטוק. העביר אותו לרצון לעשות טיקטוק, והוא טוב בזה. אבל הבנתי גם שתכננים לי הפתעות לעונה הבאה שרוצים להביא את ליאם לגולדסטאר. אז אנחנו נעשה לך מבחן קצר שיבחן. האם אתה שחקן כדורגל טיפוסי? מוריד שערות? ממש לא. רק לפולצ'ק אני מוריד שערות דרך אגב. מאמי, הכל. הכל. אני בעד הכל. לגלח הכל. כאילו, וכשאני אומר הכל, הכל. לא. יש לך מבט מחשיד. If I take my hair out. אבל עכשיו תראי, יש לי אחלה רעמה פה, לא? צלמו, צלמו. האם היית נותן לבחורה לשלם עליך בדייט? האם זה קרה? אין לי בעיה עם זה, זה לא קורה, אבל אין לי בעיה עם זה. אבל יש כזה אגו של דייט ראשון, אני משלם, אני מראה שאני אגב. מה לא, לא, כאילו אם זה משהו שמפריע לבת זוג שלי, אז אפשר לחיות עם זה בשלום, אין לי בעיה. כן, למה לא? חברה שלי הרבה פעמים משלמת עליי, זה בסדר. יש פה, אולי ככה שרדתם את הקורונה? נכון, חד משמעית, אני כאילו, צריך לשלם עליי, מאמי, אני... פעם לא הייתי נותן, היום שרק ישלמו. איך היה במקלחות שם בברזיל? אתה יודע, מה שנשאר בברזיל קורה בברזיל וגם הפוך. ככה. זה מה שגרם לי לשרוד את התוכנית. לשמחתי, מי שהיה במקלחות זה דורון מירן. מעניין. טעם שלי, אבל... לא, אבל בוא נגיד שישנתי עם איציק זוהר. זה היה מעניין. מאוד מעניין, אם הוא רואה את זה, הוא הורג אותי. ליאון פה גילה לנו כמה סודות, והוא רמז לנו שישנתם ביחד. במיטות נפרדות. ביחד. במיטות, באותו חדר, אבל במיטות נפרדות. הוא נוחר, הוא נוחר. הוא סיפר לי פה קודם כל על נחירות בלילה. שלו. שלך. ברור, למה שהוא יגיד שלו? טוב, האמת שאנחנו שמענו שקורים דברים מאוד מעניינים בקבוצת הוואטסאפ שלכם. ואני אשמח שתכניס אותנו כזה, תראה לנו קצת פדיחות, דברים מצחיקים, סודות. אני אראה לכם הכל. מה, תמונות מברזיל? כן. רגע, רגע, בוא נראה מה יש לי. גולדסטאר, ככה קוראים לקבוצה גולדסטאר, ברזיל קאס. אוי, תקשיבי, היה קטע נורא מצחיק שדודו... עם ציצי? אתה לא מפר פה סודיות, נכון? אני לא יודע. אוי. כיף לראות אותך חוזר פה למסך. עכשיו כשהיה את הפרומואים לקראת העונה החדשה של המרוץ למיליון, היו מציעים לך עכשיו לחזור עם אדל ככה היום בתור אקסים לתוכנית. הייתם עושים את זה? זו שאלה שלא... חשבתי פעם שאולי ישאלו אותי את זה. תראי, אני ואדל היינו זוג מגניב, זוג מיוחד, זוג שהיה כיף לראות. אהבת נעורים. להגיד לכם היום זה מתאים, אני לא יודע, זה לא... לא כזה חשבתי על זה, את יודעת, בסופו של דבר אנחנו במקום מאוד מאוד שונה ואחר בחיים, ככה שנראה לי שזה לא יכול לקרות. אולי תלך עם החברה החדשה? כן, לא, יותר רגוע, אני חיפשתי משהו יותר רגוע עם השנים, טיפה, אבל... יותר רגוע מאדל, זה מסר למצלמה. אדל, יש לה את האנרגיה הטובה שלה, אבל... אתה רואה אותה כאימא, יצא לך לראות באינסטגרם? יוצא לי בקטנה ממש, אבל אני שמח בשבילה שהיא במקום טוב, תמיד רוצה להיות אימא, יש לה את ה... יש לה בעל מקסים, בחור מקסים, ו... טוב, מזל שאתה חוזר למסך שלנו. חבל שמישהי אחת לא יכולה לראות את זה. מי זאת? פרסיליה. פרסיליה, אחלה פרסיליה, האמת שהיא אמורה להשתחרר עכשיו. ויאללה, מחכים שתצא. מה אתה חושב על כל הרעש שיש ברשת כלפיה?
אני מכיר את הנשמה של ברסיליה, מה זה, כל הזמן יש רעש, על כל דבר קטן יש למיליון ואחד אנשים מה להגיד, וזה בסדר, זה חופש הביטוי, וגם יכול להיות שהיו דברים של... היא לא הייתה 100%. לנוכח כל הבשורות הטובות האלה, גם היה כיף לראות שרוסלנה יכלה לך מזל טוב. נכון, נכון, והודיתי לה על זה. את יודעת, שמעתי בימים האחרונים, עונה לרוסלנה, אני הודיתי לרוסלנה באופן אישי, אני לא צריך להודות לה על מה שהיא כתבה דרך התקשורת כדי שזה ייראה באופן האישי, בוואטסאפ, הודיתי לה על הברכה שלה, וזה יפה בעיניי, וזה בוגר בעיניי, וזהו. זאת אומרת לעוד זה, לא נגד.